בסרטון הזה אני הולך לחרוג ממנהג שלא עשיתי אותו לדעתי קרוב ל7-6 שנים, או שעשיתי אותו פחות. אני הולך לחרוג מהמנהג הזה כי המטרה לדעתי יותר חשובה מאשר המנהג שאני לא רציתי לעשות אותו במשך 6 או 7 שנים. המטרה זה באמת לעודד את צעירים ללכת לקנות דירה ולא לחכות. ולכן אני מעלה עכשיו סרטונים או תמונה של זוג צעיר שהקשיב לנו והקשיב להמלצה שלנו והלך וקנה דירה. כי אני כל כך מאמין בדבר הזה שבאמת כל זוג צעיר עם הכסף שיש לו, עם ההון עצמי שיש לו, שיבוא ונשב על זה, ונשב, ננסה לפתור, כי ברגע שיושבים ומנתחים לכל הכיוונים, מוצאים פתרונות. לכן כל זוג צעיר, לא משנה כמה כסף יש לך, אני מציע לשבת עם בעל מקצוע. אני באופן אישי מזמין אתכם, זה לא עולה כסף, זה לא עולה שום דבר, לשבת איתכם על כוס קפה ולבדוק האם יש אפשרות שתקנו דירה, כן או לא. ברוב המקרים כן יש אפשרות, רק אתם צריכים לזוז ובאמת לקבוע ולהתקשר אלינו או לשלוח הודעה, או לכל בעל מקצוע אחר, לא משנה למי, לבוא, לשבת, לבדוק את האופציה, האם אני יכול או לא. רוב הצעירים שוללים לפני שבודקים אם הם יכולים או לא. לכן אני מעלה סרטונים, כל זוג צעיר שקנה כרגע או שהולך לקנות, אני מעלה כדי באמת לעודד כל זוג צעיר לקנות דירה. לכן חברים יקרים, אני מזמין אתכם לבוא, לשבת איתנו. כמובן אנחנו צריכים את השיתוף פעולה שלכם. שיתוף פעולה שלכם זה לבוא, לשבת איתנו, לדבר פתוח, לעשות הכל ולמצוא פתרונות, אוקיי? לכן חברים יקרים, בסרטון הזה העליתי לכם תמונה, זוג שפנה אלינו ורכש דירה תוך 3 שבועות. אז חברים, אני לא מספר לכם סיפורים, אפשר להתקשר לכל זוג ובכיף ימליצו לכם, בכיף ידברו איתכם, וכל מה שאתם צריכים לעשות חברים זה באמת רק לחשוב, להתחיל לזוז, לשבת, לנסות, לנתח, לפתור, ומשם לדעתי הכל יסתדר. אני ממתין לכם.